נו, אז מה, עליתם, תספרי, מה קרה? אז עלינו, כאילו יש את ה... כבר ממש לקראת הפס, יש את הבייסקאמפ, שזה היה מקום מדהים, פשוט מונג'ה, עכשיו בשוויץ. מקום יפה כזה, עם שני כלבי סן ברנרד, אחד גור, כשהלכתי לכם, שאני אומרת, אוי, אני מסכן כזה. למה מסכן, חמוד? איזה פרצוף עצוב יש לו. לא, לא, הוא חמוד, הוא חמוד, זה לא אני צילמתי, זה מישהו אחר צילמתי. חמוד, חמוד. בקיצור, זה היה מקום טוב, עם אוכל טוב, עם שקעים של חשמל, והיה מקום מעולה. ואז עלינו באותו יום איזו עלייה נוראית של שיפוע מטורף כזה להייקם. כאילו, עלינו לשם בשיטת ההליכון, כמו סבתא בת 80, כאילו, מתקדמים עם המקלות, מעבירים רגל ומצרפים את הרגל השנייה. מקלות, רגל, רגל שנייה. ככה עשינו את העלייה שם, אפילו יש לנו סרטון שמתעד את זה. והגענו להייקם, פשוט זה היה לילה נוראי. השמיכה שקיבלתי שם, לדעתי, הייתה לחה קצת והיא קררה אותי. אני לא ישנתי כל הלילה, כי... איפה היה זה שלך? אז ההסקה שלי הוא עד 2 מעלות לבנות ועד מינוס 4 לבנים. אז בוא נגיד שהגעתי לגבול שלו, כאילו... פשוט כפו לי הרגליים ולא הצלחתי להתחמם. לא היית בסקש? הייתי בסקש, והשמיכה עליו קררה אותי, כאילו. פשוט לא ישנתי כל הלילה. אז פשוט שלב מיכל גם כן התעוררה וזה, והיא עזרה לי לחמם את הרגליים וזה. בקיצור, שכבנו כזה במיטה ורק חיכינו שהשעון המורה יצלצל כדי שיהיה לנו תירוץ לצאת מהמיטה הקפואה הזאת ולהתחיל את היום כבר. מתחילים בחמש בבוקר, כאילו התחלנו ללכת בחמש בבוקר. אוקיי. ואז היינו מיכל, אני, ראם, עוד בחור שהצטרף אלינו, ושני הפורטרים. חושך מוחלט, הולכים מפלס של דיבה. הלכתם רק 4 אנשים כל שם? 5. 5 אנשים אתה לבד? כן. ואז פתאום אחד הפורטרים טופ מפליט. בחושך. ומאשים את גופה. עכשיו ידענו שהוא עושה את זה, הוא לא עושה את זה לידינו. הוא עושה את זה תמיד ליד בנים שטיינו אותם. פשוט כולם. חושך מוחלט, כולם פשוט נשפכים. גם הם צוחקים, גם אנחנו צוחקים. 5 דקות כזה שכולם צוחקו. זהו, ואז הם המשיכו ואנחנו נשארנו מאחורה. אז זהו, הדרך לפס הייתה קשה. לעצור את המצלמה רגע. תעצור. לעצור אי אפשר, אני יכול לחבוט. כאילו, תעצור את הסרט. לגמרי.